שלום לכולם, דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, רפואה שמכסה את כל הרפואות. אז איך זה קשור לדבר הזה היום? חגורה שחורה. אני לא הולך ללמד אתכם קרב מגע, לא קראטה, לא טקוונדו, לא קונג פו. אבל מה שאני כן רוצה להראות לכם זה דבר מאוד חשוב. עכשיו אני כבר יכול לשים את זה רגע בצד. והדבר החשוב הוא זה. שרוצים לטפס לחגורות הגבוהות באומנויות הלחימה, שמים מול הלוחם את אחד הלוחמים הכי טובים, והוא צריך להתרכז בלהילחם בו, שמהצדדים שלו שמים לוחמים אחרים שמכים אותו כאשר הוא נלחם בלוחם שעומד מולו. אם הוא מצליח להתגבר על כל המכות הצדדיות שהוא מקבל מהלוחמים האחרים, חמישה בכל צעד, ולהתמקז רק בלוחם שעומד מולו ולהילחם בו עד תום, רק אז הוא זוכה לעשות קפיצה ברמת החגורה שלו ולהתקבל אותו מועדון מרמת חגורה שחורה ומעלה. וזה יכול להיות בכל מיני אומנויות לחימה. זה לא מתאים לכולם, אבל זה כמעט בכולם בצורה אדומה. למה אני מביא את הדבר הזה? כי זה שייך כרגע לחיים שלנו. אגב, זה שייך לחיים שלנו כל הזמן. כשאנחנו עוברים את החיים האלה, יש לנו מטרות. והרבה פעמים אנחנו מוסחים על ידי דברים צדדיים שמסיחים את דעתנו, מכים בנו, חובטים בנו, מושכים אותנו, מזיזים אותנו מהמטרה העיקרית של החיים שלנו. וכאן, שאנחנו מדברים למשל על פסיכולוגיה מיידית, אנחנו מלמדים את המטופלים שלנו איך להיכנס לשליטה בפוקוס על מה שהם עושים ולהמשיך את החיים שלהם, למרות המכות הצידיות שיש להם, מחלות, בעיות במשפחה, בעיות במדינה, ואנחנו נמצאים בזמנים מאוד אתגריים כבר הרבה זמן. והדברים האתגריים האלה מושכים אותנו לצדדים ומזיזים אותנו ממטרות החיים האמיתיות, והרבה אנשים נושרים, הרבה אנשים נופלים, הרבה אנשים לא מצליחים להגיע ליעד שלהם כי הם מוסחים ממה שמתרחש בעולם. אז זה טיפ אחד, תתמקדו במה שקורה מולכם, למרות כל ההסחות האלה, ואז אתם תצליחו יותר ויותר ויותר. תחשבו על זה, ותראו שאתם מתחילים לחשוב על זה, אתם מתחילים לנפנף את ההסחות האלה, לא להתייחס אליהם, להתמקד במטרה של החיים שלכם, ולהצליח. תודה שהקשבתם.